לך משהו? הוא לא עושה אורליג, לא כלום יענו? לא. שום דבר. שום דבר. ככה הוא בא למד. ככה. אתה מבין איך הוא מתחמם יענו? What? לאן הלכת? להביא שבא. כמה רחוק הלכת? הלאה, יש שבא לגולדה. It's good. Yeah, my G. זה אנדרל יש לך קרוק? אחי, תראה איזה אנדרל. כי יש קרוק שאני רוצה לעשות בישר ירידה. עשית אותו כבר או לא עשית? לא, אם אני חושב על פרוט אז אני רוצה לעשות קרוק בישר ירידה. ראית איך הוא העלים את זה? זה לא תפליל אותו? אם צילמת את זה, אז צילמת... Wow.